שירותים רפואיים רבים ניתנים כיום באופן מקוון. והנה גם תחום הנוירולוגיה מצטרף. איתנו דוקטור הילה בן פזי, שמומחית בנוירולוגיית ילדים בבית החולים שערי צדק, ומקיימת מיזם נוירוקן. שלום לך. שלום. נוירוקן. מה זה? מיזם נוירולוגי ייעוץ מכוון. נוירוקן, במקום כן? שאתה נמצא. וכן, בלשון יכול. בלשון יכולת. אנחנו אוקיי. יכולים לעשות את זה. וואלה. עכשיו, איך, מתבצע, איך זה מתבצע בפועל? תראה, הבדיקה בנוירולוגיה... קודם כל זה רעיון נהדר. אני גם חושב. איך זה מתבצע בפועל? תראה, הבדיקה בנוירולוגית ילדים היא הרבה פעמים מבוססת על הסתכלות. הרבה מאוד פעמים הילדים לא מאפשרים לנו לגעת בהם, או ילדים שלא משתפים פעולה, תינוקות. אנחנו הרבה פעמים נעזרים גם במרפאה בבדיקה בהסתכלות. יש לנו את המיומנות להעריך את הכוח הגס, את המוטוריקה העדינה, את הקורדינציה של הילד גם בהסתכלות. אם אתה לוקח את זה ומעביר את זה למסך, זה אותו דבר. אתה יכול לבדוק את הילד דרך המסך. הבדיקה הנוירולוגית מורכבת מחלק ארוך של אנמנזה, שממילא אנחנו עושים את זה בשיחה. אנמנזה זה סיפור המחלה. סיפור המחלה. ואגב, אנחנו במקצוע שלנו אומרים ש-80% מההבחנה זה סיפור המחלה וכל הדברים הקטנים. לגמרי. ואחר כך יש את הבדיקה בהסתכלות שהיא בעצם מאששת או בודקת, האם יש משהו מפתיע, לא צפוי בהסתכלות הזאת. ולאחר מכן אנחנו מקיימים דיון, הבחנה והמלצות טיפוליות. כל זה כמובן יכול להתבצע בשיחה ומתבצע בשיחה. היום יש גם מרשמים דיגיטליים. כך שהחידוש כאן הוא למעשה הבדיקה בהסתכלות והאפשרות לתת נוירולוגיה באופן מקוון. נוירולוגית ילדים זה מקצוע נדרש. עכשיו, את מצלמת את הילד בטלפון ומעבירה את הצילומים, או את רק מדברת עם האם או עם האב ושואלת אותו האם הוא עושה כך, האם הוא עושה אחרת, אם הוא תופס בשתי אצבעות, אם הוא תופס... לא, אני ממש בודקת. זה בדיוק אותו דבר. המטופל מגיע למרפאה, הוא רואה את הטאבלט, הוא יושב יחד עם אמא או אבא או עם שניהם מול הטאבלט. רגע אחת. כלומר, זה טיפול שנעשה במרפאה? יכול לעשות, זה תלוי בקופות החולים. בקופות החולים, המבוטחים מגיעים פיזית למרפאה, יש שם טאבלט, המרפאות הן מרוחקות. כן. ואני לא מגיעה למרפאה, אני יושבת במקום אחר, והמבוטח יושב מול הטאבלט, ואנחנו מקיימים את הביקור דרך הטאבלט. אז בואי נעשה סימולציה. כן. כלומר, נוירולוגים של ילדים וכל מומחים במקצועות שונים הם נדירים. ויש בעיה באיזשהו מקום שהרופא ילדים מחליט שהוא רוצה ייעוץ שלך. כן. מה הוא עושה? מטלפן אלייך. זה לא ייעוץ בדיוק, כי ייעוץ בטלרפואה יש מה שנקרא doctor to doctor, שזה כן. ייעוץ, שזה אנחנו עושים כל הזמן. אוקיי. ויש doctor to patient, וזה ביקור נוירולוגי מקוון. כן. זאת אומרת, הרופא, אין רופא, רופא לא נוכח. אז מי נוכח? יש... רק האמא והילד, אנחנו בודקים את הילד, מבקשים ממנו לעצום עיניים חזק, מבקשים ממנו להוציא לשון, לעשות את העצבים של הפנים. ואתם רואים אותו, ואת רואה אותו. ומסתכלים, קופץ על רגל אחת, רץ, כל הדברים האלה נעשים בהסתכלות. אחר כך אנחנו דנים עם הילד והמשפחה, והם מוצאים את ה... את הייעוץ שלכם. באיזה בעיות ניתן לסייע? תראו, ב-90% מהבעיות... 90% מהבעיות בנוירולוגית ילדים הם בעיות שכיחות, כמו הפרעת קשב וריכוז, כאבי ראש ואפילפסיה שקיימת ב-1% מהאוכלוסייה. דברים מהללו ניתן לעשות, בעיקר גם המעקבים, אבל גם ביקור ראשון ניתן לעשות דרך השירות המקוון. ישנם מקרים מורכבים יותר שהם לא מתאימים. לדוגמה, אנחנו עדיין לא יודעים לבדוק אוטיזם, מה המשמעות של תקשורת דרך המצלמה. אנחנו לא מכירים את המשמעות הזאת. לדוגמה, יילוד שיש לו היפוטוניה. היפוטוניה, חולשה, אנחנו לא יכולים להעריך. ספסטיות דווקא אנחנו יכולים. דווקא יש עבודות על זה, ספסטיות ודיסטוניה אפשר דווקא. אבל היפוטוניה יותר קשה לנו, חולשה יותר קשה לנו להעריך. אז, אבל גם את זה היום ניתן לעשות באמצעות, לדוגמה, ילדים עם שיתוק מוחין. אתה יכול לבקש מהפיזיותרפיסטית. הפיזיותרפיסטית בדרך כלל מקבלת יותר שיתוף פעולה מהילד, ולעשות את זה באמצעות איש צוות אחר. תני לנו דוגמה של איזה ייעוץ כזה. של בדיקה כזאת. דווקא כן. לא מזמן היה מקרה מעניין שאפילו פורסם בעיתונות שבוע שעבר. מקרה של רופא ילדים שהתייעץ איתי על ילד עם אפילפסיה מאוד מיוחדת. זאת אומרת, כשהוא הקריא לי את התרשים מ-EG, הבנתי שיש כאן איזושהי תסמונת די ייחודית. וביקשתי, כיוון שאנחנו מתחילים טיפול אנטי-אפילפטי רק אחרי שני אירועים ולילד היה אירוע אחד, ביקשתי שהוא יגיע למרפאה כדי שנוכל לתשאל אותו, האם באמת היה אירוע אחד או שהיה יותר.
לא השיגו את הילד, כן השיגו. במקרה, הם הגיעו למרפאה, והם הגיעו למרפאה בעוד הילד מפרקס. זה היה בסוף התורים, והילד פרקס לעיני המצלמה, ועכשיו אתה שואל את עצמך, אפילו אני כרופאה מיומנת, איך עושים את זה מול המצלמה? והתמזל מזלי שכבר הייתי בכנסים של טלה רפואה ודיברו על זה, על מה עושים כשאדם מפרקס מול המצלמה בטלה, ולמדתי מניסיונם של אחרים. ולמעשה מה שחשוב שהילד יישאר בתמונה. ביקשתי מהמזכירה, לא היה רופא בסניף, אז ביקשתי שיתקשרו למד"א והנחיתי לראות את הילד. בעצם אתה כנוירולוג מומחה יכול ללמוד הרבה על הפרקוס, אתה יודע מתי הוא מתחיל, מתי הוא נגמר, איך הפרקוס נראה, באמת הפרקוס טעם להבחנה שחשבתי, אחר כך הגיעו הצוותים הטיפוליים, יכולתי להנחות אותם. צריכים להדריך אותם מיד להפסיק את הפרקוס. אז קודם כל בפרקוס זה לא מיד, יש את החמש דקות. כן. במקרה הזה באמת בסוף היה רופא בסניף, ובאמת הילד הושקע והחל טיפול, אבל שוב, רופא משפחה החל טיפול, ו... הרבה פעמים אתה צריך להגיד לרופא, רגע, דווקא אל תיתן תרופות נוגדות פרקוס, כי הפרקוס כרגע נגמר. הילד הוא במצב פוסט-דיקטלי, לאחר הפרקוס. עכשיו לא צריך לתת. עכשיו לא צריך שנבר, לתת לו לישון. כן, בדיוק. אז לפעמים זה גם מה שעוזר. תודה רבה לדוקטור הילה בן פז. אני חושב שזה רעיון נהדר, ובוודאי פותר בעיה רצינית של חוסר זמינות של רופאים מומחים במקומות. אפשר להעתיק אותו גם למקצועות אחרים. שוב, תודה רבה לדוקטור הילה בן פזי. לפני סיום, תזכור את תנה לכללי הזהירות לקראת מדורות ל"ג בעומר.